עם מה קורה אנשים? לצערי הרב הוא לא חסם את סמורו, הדמות הכי שנואה בעולם. פשוט זו דמות מעצבנת, הסברתי את זה הרבה פעמים בעבר. היא יכולה לעשות הכל, היא יותר מדי חזקה מצד אחד, מצד שני יותר מדי גם חלשה. כאילו אם לוקחים לה הרבה קאונטרים אז היא פשוט מציקה. אם אין לה קאונטרים זה פשוט בלתי נסבל. יפה למעלה, פוף. מה לך? זה מחזה מאוד מוזר, אני חייב לציין. ראיתי לקבוצה השנייה יש מאסטר אחד ודיימונים. לנו יש שני אנשים בלי רנק. בום בום. למה הוא בא לאמצע? את הגלוב. טוב, זה משחק מוזר יהיה. בום, מת. מה זה? AI? זה משחק מעצבן. מה הוא עושה? מה זה, בוטים? לא עובר עליהם. היא לקחה את הקווסט שלו? בגלל זה היא כזאת אגרסיבית? אפילו סמור הוא מת למעלה. מה קורה איתה? תן לי את הגלוב, תן לי את הגלוב. זה לא קם טו גלוב, הוא פשוט מת לקמפ. הוא כזה פצוע. עברתי את מטאטה באקספי. יפה, הם לוקחים לנו את האובג'קטיב, אני לא שמתי לב. כן, פוצץ את כולם. תסלחו לי רגע. את מעצבנת אותי. לא, הוא גם לקח את הגלובים. השמן הזה. איך לעשות סוק? אני
אל תפיל אותי, אל תפיל אותי. די, די, סיק להציק לי. אין לך מספיק דמג' בשביל להרוג אותי בכזאת קלות. עכשיו ג'ון סינה יקפוץ לי על הראש. האמת, בא לי כדור. אתה בשיח? היה לי הרגשה כזאת. איי, זה טעות עשיתי. הייתי יכול לתפור אותו. וואו, 5 בבוקר, עוד שנייה. צריך להתקלח ולעוף לעבודה. הייתי כל כך גרידי בשביל להשיג את הגלובים, למרות שידעתי שהוא שם איפשהו, עדיין לקחתי את הסיכון. אפילו לקח את האקספי. גרועה כל כך. חצי מהעיל וארבע פעמים פידים. זה לא שעשו עליה גנקים מטורפים. ננסה לפגוע בו, ראיתי אותו פה איפשהו. טיצ'י סופל. ננסה לעשות את זה בעדינות. ביי. אני לא יכול להתקרב בגלל שסטיצ'ס פה. יש לי הרגשה שאת שוב הולכת למות. אפילו לא מנסה לברוח, היא הולכת בתוך הסלואו, אני לא מבין באמת מה היא עושה. מה היא בחרות להחליף חיים? כן, ולא היה לה עם מי להחליף חיים. קח את הגלוב, אני אגיד לך. דנס, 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 וויט דה צ'אנג, הבנגה ג'ים, הוא כלב קטן מדהים, זה הג'ימי צ'אנג. תנוח, סליחה, אני סתם אמרתי את השם שלך, אני לא צריך שתקום. זה דילי היה, מה יש לי פינג? אה, דווקא 80 ומשהו, סבבה. נקו שנייה. אוו, אני צריך רק לשים עליו W והוא מת. אני אחכה לו פה. איפה אתה חמודי לה? הנה אתה. באמת. דיללינם דינינמי. תחזור לשם. יאללה מיניאנס, תסתדרו יפה. אוי, לא רוצה לראות אותך אפילו.
לא האמנתי שאני אצליח למות לדבר הזה. חשבתי אני אצליח לשרוף את כולם והוא ימות ישר. רק מראה כמה הדמות הזאת פסיכית. 2000 דמג'. אבל מה שיפה, בזמן שהוא עשה את הבלינק הזה שלו, לקחתי לו את הקם. Underestimate. מרגיש עדיין שאם הייתי עושה את הקו הזה שוב הייתי מוריד אותו, אבל משהו שם התפקשש לי. אני לא צריך להבין מה הטעות שעשיתי. נראה לי את הגלוב והלכתי. אוי לא. בא אליך נבל. אוקיי, אז אני אגן למעלה. יש לי יותר אקספי מרגנרוס עם לבה, שלא אמור להיות כמעט שום דמות שיכולה לעשות יותר ממנו אקספי. אולי אזמודן או ויקינגים, אבל לא יודע. זה רק מראה כמה הקבוצה השנייה גרועה. אתה עושה את זה, חכה שנייה. נלמדתם ישר? אפשר לסטוף את זה במכה? רוצה לתפור אותם. ביי. לא, פספסתי. אני לא מאמין. לא, רציתי לשים עליה. איזה טעות עשיתי, אלוהים. כל כך גרידי, ראיתי שכולם נמוכים, אמרתי יאללה, אני אקפוץ עליהם. בוא נראה את הבנייה של ארטס. וואלה, זה גם יכול להיות בנייה יפה, האמת. איך לא חשבתי על זה? דמג' נמוך יחסית, טוב, כי לא נלחמתי גם יותר מדי. החבר'ה מתחילים לחזור למשחק. כן, אני מתקרבת גם בהיל. ולזה הם עושים דמג'. אשכרה הצליחו להוריד אותו. מי היה מאמין? תעשי מה שאת רוצה. אני
יש עוד משהו להרוג? תביא את הגלוב. תביא את הגלוב. כולם מתים. יופי, תנקה, תנקה את זה, אתה לא אני. אחד הסיבות שאני לא רוצה לעשות את זה, זה פוצע אותי. וגם אני מנקה את הווייב יותר מהר ממנו. אבל עכשיו עוד שנייה יצא גלובים. לא יודע איך נתקע לי השיר הזה. סטיצ'ס יאכל אותו? מסכן. יואו! זה גרועי. מה קרה? הרגע אותו, אבל what a shame. איפה אני יורה? איפה זה? כן. אין לו מה לעשות נגד זה, זה כזה כאילו לא אופר. אם היה לו קבוצה נורמלית, הפאורבלאסט לא היה עושה יותר מדי. מספיק אפילו אוטר היה מביא לו ריפור או מישהו היה זה, אבל בגלל שהצורה שהם משחקים והספורט שלהם כל הזמן מת, היא משחקת אגרסיבי, אבל לא... הוא היה יכול ללכת מפה ולהקפיא את שני הבניינים. נכנסת לתוך זה. חשבתי עוד פעם הולך על זה. עוד פעם היא יוצאת. למי? לארטס? לא מגיע. אתה באמת לא לומד לקח אנזו. אני שומר רגע את הסקילים שלי במקרה שאנזו יתקרב לפה. סטיצ'ס תחזיר אותו. תסתכל משהו ושכחתי. יאללה, בוא נפרק את כולם. הנה המשוגעת הראשונה. אוי,
אוי, אפילו את השילד הלך לי. זה היה לוקיישן נוראי בגלל החרטה הזה. ארטס שובר להם את הצורה. והולך להם הקור. כולם מתים, לכו ציימו. הקטפולטות יורים על הקור, כן, פיורי על המיניאן. בדיוק, תוריד את זה שזה היה. נגמר, ג'י ג'י. כמעט הגיע אליי באקספי בסוף המניאק הזה. כי היה לו שני לבה ווייב. אוקיי. סוף המשחק, our enemy, destroyed, up forward. וואו, איזה בסה. כן, מגיע לו. ישב עליהם כמו אני לא יודע מה. טלנט, בנייה שלו מאוד מוזרה, אני עשיתי דברים דומים, אבל לא עשיתי ככה. כשאני עשיתי את הבנייה הזאת עם משהו דומה לזה, כאילו, היה נגמר לי המנה כל הזמן. טוב, יאללה, ביי ביי לכם.